להדגים לכם קצת מפעלי ChatGPT, כלי AI, עם כמה עדכונים בגרסה החדשה, שאנחנו, אנשי כספים, אמור לעזור להם, ולא רק לאנשי כספים, גם למנהלים. בכמה קליקים היום יש דברים מדהימים שכבר אפשר לעשות באמצעות הכלי. לצורך הדגמה, אני אקח לכם איזושהי חברה שנכנסתי למגנה, או במקרה הזה לאתר של מאיה, נכנסתי לחברה שבדיוק עכשיו סיימה לדווח על רבעון, שהיא דואלית, ולא משנה, רציתי להראות לכם מה שאני עושה, אתם רואים, יש פה נתונים כספיים, בדיוק ככה גם יכולתי להפיק את הדוח. ואני מראה לכם איזושהי הדגמה, שזה משהו מעיף את המוח. אם אני באה עכשיו, גוזרת את זה, כן, רק ליצור לכם חשש. יכלתי גם להעתיק פה לרעלי, בואו נראה בפתיחת נוסח מלא, הנה אפילו יותר טוב, באיכות יותר טובה. כן, אני לוקחת וגוזרת את זה באיכות יותר טובה, גם באיכות הלא טובה זה היה עובד. אוקיי, מראה, עושה צילום, בסניפינג טול, עושה קופי, מגיעה פה ל-ChatGPT, שמה את זה פה, הדבק ל-ChatGPT, ושואלת שאלות. נגיד אני מנהל כספים של אותה חברה, ואני צריכה להכין מצגת, ואז אני אומרת, אוקיי, אני מנהלת כספים, צריכה להציג מצגת לישיבת דירקטוריון, אוקיי, על בסיס הדיווח הנוכחי, תכין לי מצגת עם דגשים על הדיווח הפיננסי, שיפורים מול שנת 2023, קצת פרטים על החברה, כלליים, אני אפילו אבקש ממנו על החברה, בדוח, המלצות לשיפור, סתם, כן, זרקתי כל דברים, גם לא כזה מסודר, אבל שתבינו, זה היופי, זה מחשב, אני גם לא חייבת להיות מאוד מסודר, אני יכולה גם לדייק את הבקשה שלי בהמשך, אבל רק כמה משפטים שזרקתי, בצורה מאוד כללית, אני לוחצת Enter ותראו את התוצאה. אוקיי. אז הנה, הוא הבין אותי, הכין לי באנגלית, זה לא משנה, אני יכולה לבקש ממנו בעברית. קודם כל תראו את כל הסיכום של הנתונים שזה מוציא. אני יכולה לכתוב לו, תכין בבקשה את זה בעברית. הנה, עצרתי אותו, כן? כי כנראה מה שקרה זה כשאמרתי לו, תן לי רקע על החברה הזאת, הוא גם הלך וחיפש עליה מידע באינטרנט, ואז הוא ראה שהחברה דואלית, והשפה שלה זה באנגלית, ולכן הוא כתב לי באנגלית. הבנים את היופי. אז הנה, מכין לי את המבנה של המצגת, כל הנתונים. כבר מכין לי את השקפים, המלצות לשיפור. תסתכלו איזה יופי. הוא גם מביא לי פרטים על החברה. זה לא היה בצילום מסך שלי. זה משהו שהוא הלך ואיתר על החברה, חיפש עליהם והוסיף את המידע. תחשבו איזה מהפכה זאת. תחשבו על זה. פעם זה משהו של עבודה לא יום-יומיים, אני יכולה עכשיו להפיק את זה בדקה. המלצות לשיפור, סיכום, פעולות נדרשות, והנה הוא גם מכין לי את המצגת עכשיו. דגשים על המדעים המרכזיים שאני צריכה כמנהלת כספים להציג בישיבה, מבנה המצגת. בואו נחכה כמה דקות. תבינו, אני בעצמי בתחום הכספים ונותנת שירותי בינה עסקית, ואני משתמשת בכלי הזה המון, למרות שבהרבה פעמים יש לי כבר את הידע הזה ואני בכלל לא צריכה, ועדיין אני תמיד מוצאת איפה אפשר לקבל עוד תובנות או ערך מאותו הכלי. תסתכלו רגע, בואו נראה את המצגת. זה מפוצץ את המוח, זה דבר מדהים. זה אמור להקל לנו על החיים ולפנות לנו המון זמן. תבינו, זה עוד עברית. אם זה באנגלית זה מושלם. בסדר, אז עברית יש לנו פה קצת עבודה, אבל הדברים עובדים.
אתם מבינים? כלומר, אני כבר קיבלתי איזושהי תשתית, נכון שזה עוד לא נראה יפה, אבל כבר הכינו לי תשתית, בסדר? הכינו לי תשתית למצגת, ואני יכולה עוד לדייק אותה. תן לי רעיונות להמלצות שאוכל להכניס בשקף המלצות. כן? יש פה גם משהו שעובד בשבילי. הנה, התייעלות תפעולית, דיוק תהליכים פנימיים, להפחית בזבוז, הגדלה, חיסור, אתם מבינים? תן דגשים על בסיס פעילות החברה הזאת. אני יכולה גם לדייק אותו. אתם מבינים? הוא כבר זוכר, בגלל שזה צ'אט שדובר על אותה זה, הוא זוכר על מה דיברנו בעבר, ולכן הוא כבר יודע שהחברה מתמחה בפיתוח תרופות ביולוגיות ונותנת רעיונות לשיפור לאותה החברה. חבר'ה, תהנו, הכלים האלה חוסכים המון זמן, אנחנו צריכים להיות, אנחנו קודם כל צריכים להשתמש בכלים טובים שעוזרים לנו, וגם אנחנו צריכים כל הזמן להמציא את עצמנו מחדש. אנחנו צריכים על בסיס זה לקחת ולראות איפה אנחנו כאנשי כספים, כמנהלי כספים יכולים לתת ערך, ואיפה שאפשר להוריד מאיתנו, אנחנו צריכים ללמוד לעשות את זה. בהצלחה.